דבר שני, החקלאות השתנתה לכותנה, לתירס ובוצנים, שזה החטיף האהוב על העגורים, כמו שהחטיף האהוב עלינו זה במבה. ותקו יביד לי? ולכן יותר בזה עגורים אמרו, רגע, למה להמשיך לאפריקה אם אני מקבל את כל התנאים הטובים פה בישראל? ולכן היה צריך למצוא איזשהו פתרון שבאמת ייתן מענה לנזק שנגרם